כן, ובשבועות האחרונים צפינו בסדרה נבחרות בכאן 11, שמביאה עדויות די מדהימות של נציגות ציבור בחירות בעבר ובהווה, מכל קצוות הקשת הפוליטית, וקטעי ארכיון נדירים, ולפעמים אפילו שומטי לסתות. הסדרה הזו העלתה מחדש את הנושא של היעדר ייצוג הולם לנשים בפוליטיקה. נמצאת איתי כאן, באופן, יוצרת הסדרה הבימאית אפרת שלום דנון, והמפיקה אסנת טרבלסי. שלום, שלום, לשתיכן. תודה רבה שהגעת. אתן אלינו, וגם מצטרפת אלינו חברת הכנסת לשעבר, דוקטור עליזה לוי, שעמדה ברשות הוועדה לקידום האישה ולשוויון מגדרי. שלום, שלום גם לך. שלום, שלום. אז תודה רבה שהצטרפת אלינו. בואו נתחיל ברשותכן, נשים יקרות, עם קטע קצר מתוך הסדרה. לימור לבנת מספרת על רגע מכונן אחד שגרם לה לרצות להיראות פחות נשית. באתי בפעם הראשונה, נכון, את אחד מסניפי תל אביב, להופיע בפני חברי הסניף. והיה איתי אז מוטקי ציפורי, זיכרונו לברכה. הוא מדבר, והקול שלו רועם בכל רחבי הסניף. הוא מדבר איתם על עניינים ביטחוניים וכו', ואחרי זה אני קמה לדבר, ואני מדברת אליהם, אני אומרת להם שלום, ערב טוב, אני לימור לבנת, ואני שמה לב שקודם כל הקול שלי בכלל לא מגיע לקצה האולם. פתאום אני שמה לב שליד הקול שלו, הרועם, הקול שלי נשמע כזה קטן. ואז אני שמה לב גם שהם לא מקשיבים לי בכלל. חלק כי הם לא שומעים, וחלק כי הם פשוט בוחנים אותי מלמעלה למטה. כן, לא להאמין. ליאור אלפנטי גם יוצרת הסדרה בנוסף אליכן, ביחד איתכן. בואו נתחיל, העניין הזה של לשפוט אישה, וזה סוג של אלמנט שחוזר על עצמו הרבה מאוד פעמים, גם בראיונות, לשפוט אישה על איך שהיא נראית, קודם כל, לפני הכל, ועל עצם היותה אישה, זה משהו שאני גם מרגישה שעד עכשיו הוא לא פסח מהעולם. זאת אומרת, גם אחרי כל ההתקדמות, ואנחנו רואים נשים פוליטיקאיות, ונשים מנהיגות את העולם, וראו ערך אותה ראשת ממשלה שהצטלמה עם מחשוף עמוק, ואז נהיה דיון בכל העולם, עד כמה המחשוף באמת יכול להיות עמוק, ועד כמה יכולה להצטלם כך. השאלה היא, אפרת ואסנת, האם אנחנו בכלל הולכות בעקבות הסדרה ואחרי כל הסקת המסקנות, האם אנחנו בכלל הולכות לכיוון טוב, או שזה דברים שלעולם לא ייעלמו? אני חושבת שאחד הדברים הגומים שכן עולים מהסדרה, זה שעם כל הדרך הגדולה שעברנו, כמו שתיארת אותה, עדיין אנחנו רחוקות מאוד משוויון, מהתייחסות ראויה לנשים שנמצאות בהנהגה. אני חושבת שהדרך עוד ארוכה. אני חושבת שכאילו, בעצם, מספיק להסתכל על רשימת הליכוד שצפויה להיות בכנסת הקרובה, או במידה ותהיה ממשלת ימין חרדים, על אחוז הנשים שצפוי להיות בכנסת, ואני חושבת שהמצב הולך להיות מאוד מאוד עגום, כן, ובעייתי. אני אגיד לך לגבי העניין של המראה. קודם כל זה מאוד מעניין לפתוח את עמוד, לכתוב בגוגל נשים בכנסת, ואז מופיע עמוד של כל הנשים מהכנסת הראשונה עד היום, ולראות מה קרה למראה האישה. זאת אומרת, תחשבי על גולדה, ותחשבי על שהח"כיות היום, שאני למשל בתקופה שהסתובבתי הרבה בכנסת, במסגרת תפקיד שמילאתי, אז לא הייתי מבינה איך הם יכולות יום שלם על עקבים ועם חצאיות איזה לא נוחות ולרוץ מחדר לחדר, וזה קילומטרים בכנסת. אז אני חושבת שבאופן כללי כן, הדרישה הזאת היא דרישה מאוד מעוותת, שאין אותה לגברים, למרות שכאילו יש הקפדה על איזשהו נוסח קוד לבוש שאני מבינה שצריך אותו בכנסת, אבל לנשים הוא יותר. הבעיה היותר גדולה זה שברוב המקרים, וגם את זה לימור, לזה לימור מתייחסת, נשים מוצאות את עצמן לבד עם זה. ואז כדי להשמיע את קולך, את צריכה לצעוק. את צריכה לטבוע את המקום שלך. מה שמובן מאליו לגברים, ולא רק בזה, בהרבה מאוד דברים, ממש לא מובן מאליו לנשים. ולכן גם הסדרה הזו, היא נתנה את כל המרחב לנשים. גם דרך אגב, גם לפני המצלמה וגם אחרי המצלמה. כלומר, כל צוות ההפקה, חוץ משני אנשים, היו נשים. נשים.
עליזה, את שומעת את הדברים האלה? בוא נשמע רגע מהניסיון שלך, איך את רואה את זה? קודם כל, אני רוצה לברך את היוצרות הנפלאות על הסדרה. הסדרה הזאת היא מדהימה, היא משקפת והיא כלי עבודה לאנשים שיבואו אחרינו וגם לגברים שיבואו אחרינו, משום של לראות ולשמוע וגם להכיר. אני בטוחה שרבים, גם האנשים שהם כבר אקס-פוליטיקה, שהם רואים את הקולגות שלהן לשעבר, חושפות, משתפות, חלקם אומר, רגע, אני לא ידעתי, אני לא הכרתי, לא כולם אנשים רעים. החוסר מודעות, וזה אנחנו רואות ורואים לאורך כל הדרך, בתהליכים ובשינוי, ותמיד אני אומרת את זה, זה כדי לבצר את השינוי, אנחנו צריכות שותפות. גם בחקיקה, ובאמת הובלתי הרבה מאוד חוקים, גם בנושאים של נשים ובנושאים הנוספים, שותפות. יש היום הרבה יותר מודעות והרבה יותר הבנה, ויש יותר אבות, שרואים מה נעשה עם הבנות שלהם, הבנות המוצלחות, הטובות, הנפלאות, פתאום עוד קיר ברזיל ועוד תקרה ועוד, והם הופכים להיות שותפים. הדרך ארוכה, ולא רק זה, גם כל הסוגיה של הרצייה החברתית, אם אני חשבתי כאימא, שגידלתי את הבנות שלי בעולם אחר, אני לא כזאת מבוגרת, יש לי היום נכדות, העולם השתנה, המדיה החברתית היא חודרת, היא דורשת, תראו מה קורה גם לנבחרים ולנבחרות. הצורך הזה, אני זוכרת שדוקטור יריב בן אליעזר אמר פעם, ואני מצטטת אותו, שסבא שלו לא היה נבחר להיות חבר כנסת. לא ענה על הדרישות, ואנחנו לא יכולים שלא לראות שיש דרישות, לא רק פה בישראל, אלא גם בעולם כולו. מי נבחרים, מה המראה הנדרש, היא לא עוברת מסך, כמה פעמים אנחנו שומעים את זה? אנחנו לא שומעות. את יודעת כמה פעם שומעים את זה בטלוויזיה, היא לא עוברת מסך. אבל כמה שומעים על גבר שהוא לא עובר מסך? פחות, פחות, פחות. זה בכלל לא רף, אני לא חושבת שזה בכלל רף העניין הזה של לא עובר מסך. אני התחקרתי את הנושא, גם הדוקטורט שלי מוקדש, אומנם לרדיו, אבל ברדיו זה היה נשמע על הכל, הכל שלה לא סמכות. כשבדקתי את הדברים, גם בעיתונות הכתובה וגם ברדיו, הקול שלה לא סמכותי, ואחרי זה, ואני לא מזכירה שמות, יש גברים עם קולות צפצפנים, עם קולות מצחיקים, והם מאוד סמכותיים, מאוד רושניים. אני חייבת לשאול אתכן שאלה, אני יודעת, אני לא רוצה להישמע כמו האשמת הקורבן, אבל עד כמה גם אנחנו אשמות בזה, שבמידה מסוימת גם אולי אנחנו קיבלנו את זה כשגרה, כדבר שהוא חלק מן הטבע, ולא דרשנו את המקום שלנו, ולקחנו צעד אחורה, כי אתם יודעים, בטבע של הטבע של הטבע, מי שמביאה ילדים לעולם זאת אישה, מי שמביאה גברים לעולם זאת אישה, וקצת נראה לי לא סביר שאנחנו דווקא בשנת 2022 עדיין נמצאות במקום הזה שבו האנשים, אותם ילדים שאנחנו מביאים, הם אלה שבסוף מתהפכים עלינו ובעצם דוחקים אותנו הצידה. אני חושבת שזה, זה, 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 זה נקודה מאוד מאוד חשובה, וזה, זה, זה כן נושא שמאוד מאוד התעסקנו בו בסדרה, והסדרה כן מתייחסת אליו, כי, זאת אומרת, בוודאי שזה עניין של יחסי נשים גברים, וברור לגמרי מי הצד, מי הקורבן ומי המקרבן, אבל אני חושבת שעדיין, זאת אומרת, אי אפשר שלא להתייחס למקום של האחריות של הנשים, באמת, לשנות את המציאות, לשנות את גורלן. אני חושבת שאחד הדברים שהפתיעו אותנו, זה באמת לגלות את המקום הזה של חוסר סולידריות בין נשים בכנסת. זה משהו ש... זאת אומרת, ולפעמים זה דווקא פנים מפלגתי מגיע מנשים מאוד מאוד פמיניסטיות בתפיסה שלהן. בסופו של דבר, העניין הזה של מרחב מאוד מאוד גברי ומאבק על המקום, יוצר איזה מין תחרות בין נשים, ולא תמיד יש מקום של סולידריות, וכל עוד המפלגות גם מאוד גבריות, והטון הגברי מאוד שולט בהן, המשמעת הקואליציונית גורמת להרבה מאוד נשים להצביע נגד נושאים שכנשים הן ממש היו אמורות להצביע בעד ולהילחם. ומצד שני, גם אפשר לראות את המקומות שבהן נשים כן משתפות פעולה, ונוצרת סולידריות מאוד מאוד חזקה, וכמה זה כוח. כמה זה כוח, ואז נשאלת השאלה, למה בעצם אין סולידריות יותר גדולה אפילו? למה בעצם אולי אם תהיה סולידריות יותר גדולה, אז משהו באמת יצליח קצת יותר להשתנות? אני חושבת שהעולם הוא גברי קודם כל.
והפוליטיקה, וזה מה שמעניין, כי את אומרת כאילו עם בארזים, אז כאילו, כאילו בכנסת, נשים מגיעות לעצרות וזה, וחוות חוויות מאוד לא נעימות וקשות. לגבי העניין של, אז כמה יכול להיות להן מקום כשהן נגיד שתי סתרות, והן גם מדברות על זה, גם ציפי לבני מדברת על זה, גם לימור לבנת מדברת על זה, שכשאתן שתי סתרות בקבינט, אין הרבה. עכשיו זו גם מדינה שהצבא והביטחון מאוד מאוד אקוטי ושולט בשיח יותר מכל דבר אחר, ובעניין הזה זה חד משמעי גברים. זאת אומרת, גם אם יש נשים שהיו בצבא, עדיין לא יקשיבו, ומירי רגב למשל מדברת על זה, לא יקשיבו להם ולא זה. ואז ברגע שיש רק, יש שריונים, אין שריונים לגברים, יש שריונים לנשים. זאת אומרת, העובדה בכלל שנשים נכללות בתוך קבוצות המיעוטים של החברה, זה כבר הרי אבסורד. כן, הם 50% מהאוכלוסייה, והם בקבוצות המיעוט ומשריינים להם מקום, ואז ברור שיש מריבה על המקומות האלה. ואז אין סולידריות. אחר כך יש משמעת... כן, גם ראינו את זה ממש עכשיו בקמפיין של הליכוד, בפריימריז של הליכוד, בין גלית דיסטל אטבריאן לבין מירי רגב, והתחילו גם להוציא את השמועות שבעצם יש ביניהן סוג של תחרות, והן בעצם אחת מלכלכת על השנייה. זה בדיוק זה. ולא, ובאמת זה. עכשיו, כשכן נוצרה זה, אז כולם מעלים את זה על נס. כשבעניין של, נו, איך זה נקרא עם הפללת הלקוח. כן. כששולי מועלם וזהבה גלאון שיתפו פעולה, אז כולם זה, אבל זה אמור להיות. וגם עליזה לביא, הוא לציין, הייתה חלק מכל הסולידריות הזאת הפמיניסטית בכנסת. עליזה, לפני שאנחנו נשמע את הדברים שלך, אני רוצה רגע להראות עוד קטע מהסדרה. יעל דיין נאלצת להסביר על דוכן הכנסת את המובן מאליו, כי זה בעצם כנראה לא כזה מובן מאליו לכולם. בואו נראה. ובכן, חוק הרשות איננו ענייני נשים, וחוק הטרדה מינית, איסור הטרדה מינית, איננו ענייני נשים. ואלימות כלפי נשים ורצח של נשים, והתעללות בנשים, ואי קידום נשים, ופיטורי נשים, והבטלת נשים, זה לא ענייני נשים. אלה בעיות של כולנו, ואנחנו לא נהיה חברה כפי שאנחנו אמורים להיות, אם הבעיות האלה לא תיפתרנה. עליזה, את יודעת, זה מדהים באמת שזה מובן מאליו, שזה בעיה של כל גבר וגבר שיושב שם במליאה, במיוחד שזה גם בעיה, שזה הנשים שלהם שיושבות לצידן, וזה בעיה שלהם בבית, ושל הבנות שלהם, ושל החיות שלהם, ושל האימהות שלהם. אובדן של כוח נשי זה אובדן לחברה. החברה מפסידה מהעון הנשי שלא מגיע לידי ביטוי ולא תורם כמו שצריך לחברה. אבל רגע, הכנסת היא משקפת, והכנסת היא מקום מאוד מאוד יצרי. לגבי סולידריות, באמת הכנסת ה-20 שבה הובלנו כמה מהחוקים היותר חשובים ועשינו עבודה נהדרת והיו שותפי פעולה, היה גם המון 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 מתח והיו גם המון חילוקי דעות. השורש נעוץ במתח שקיים בין הסולידריות ובין הזהות הפמיניסטית והפוליטית אידיאולוגית. במדינת ישראל הזהות הפוליטית אידיאולוגית גוברת על הזהות הפמיניסטית. וזה שורש מחלוקת מאוד משמעותית. תראו גם מה קרה לתנועות הפמיניסטיות בישראל ובכלל ארגוני הנשים. ארגוני הנשים במובנים רבים הלכו אחורה. אני מקווה שהסדרה הבאה שלכם תהיה על ארגוני הנשים. מה קרה לארגוני הנשים במדינת ישראל מאוד תרם קום המדינה, אני מדבר עכשיו על הנרייטה סול ועל התרומה האדירה שלה, אבל אני גם אומרת לכם, שאם אני, עליזה לביא, הייתי יודעת, כמו שאני יודעת היום, את סיפור חייה של הנרייטה סול, היה לי הרבה יותר כוח כפוליטיקאית, שחפתה גם לא מעט משברים, קונפליקטים, זה גם שהוביל אותי לכתוב ספר לבנות הצעירות. עכשיו תורך ספר שמספר את הסיפור, וירג'יניה וולף מלמד אותנו. אתם רוצות לגדל דור של מנהיגות? נחשפו בפניהן מודלים. אי אפשר, היא אומרת, לגדל נשים צעירות בלי מודלים. אז באמת, גם הסדרה הנפלאה שלכם מספרת סיפור, מביאה עדויות. וכן, נופלים, קמים רבות מאיתנו, ולא רק בפוליטיקה, כשהן נופלות, הן לא יודעות איך לקום. כי הנטוורקינג הזה, שהוא כפוף, אידיאולוגי בפני פמיניזם, הוא לא כמו של הגברים, וגם על זה צריך לדבר. משום שפוליטיקה זה לא רק בכנסת. פוליטיקה זה מוקדי כוח נוספים. אנחנו לא יודעות מספיק לעבוד בנטוורקינג הזה. אז אנחנו לא יודעות, עליזה, או שאנחנו חוששות להגיד שאנחנו יודעות?
זאת אומרת... לא צברנו מספיק ניסיון. אני, תראי, אין לנו מספיק זמן במפגש שאני מרתק כזה, אבל תסתכלי, רק תסיר רגע איזושהי בדיקה, נשים אקס-פוליטיקה, איפה הן נמצאות היום במרחב הציבורי, ואיפה גברים? תלכי על דירקטורים, תלכי על חברות במשק, תלכי על תפקידים בכל מיני מקומות. וגם הפוליטיקה בישראל מעוותת במובן הזה, שהיום יותר ויותר מפלגות הן לא דמוקרטיות. הן לא דמוקרטיות. וראשי המפלגות בוחרים את הבחירות שלהם. וגם כאן, גם על זה אנחנו צריכים לדבר. כי בסופו של דבר, מפלגות דמוקרטיות נשארו מעטות בכנסת. כן, אני רוצה לשאול אתכן, באמת, במקום הזה, את רוצה לענות? לא, אני רק רציתי להגיד שני דברים. אחד זה שהתחושה שיש מהספר שלך, ואני שמעתי עליו, אני רציתי גם לקנות אותו לבת שלי, אבל יש גם את הספר של יאלי אשש, על בת של מיאת, שמדבר על נשים מזרחיות. ואת אותה תחושה, הייתה לנו פתאום של רגע, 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 גם לנו היו גיבורות, גם לנו, אז ההיסטוריה פה היא גם נכתבת על ידי גברים, בעיקר לבנים, ואז אנחנו מקבלים הרבה דברים שהם, ובעיקר יהודים, אז אנחנו מקבלים הרבה דברים שהם קצת מעוותים, ורק רציתי לומר, אפרופו הקטע שהראית, שיש קטע שקודם לו, כמה שנים לפני, עם מרשה פרידמן, שהעזה להעלות את הנושא של הקעת נשים בכנסת, ופשוט צחקו ולגלגו לה בפנים. נכון, מרשה פרידמן. מי יודעת מי זאת מרשה פרידמן? כן. אנחנו לא ידענו, אז התחלנו לעבוד על הסדרה. זאת השאלה. יודעת מה, כשאני יוצאה את הספר והלכתי לחפש מקום על גולדה מאיר, אתם יודעות שאין שום מקום שמנציח את גולדה מאיר. יש מקום אחד שנקרא פאר גולדה, נסעתי לשם, אפילו שלט אין שם. שמסביר מי היא, מה היא הייתה, גדל פה דור שלא מכיר ולא יודע. אז זה הרגע להגיד גם שהסדרה זכתה בפרס גולדה מאיר. כן, רק שאין, זהו. אין לה מכון באמת. כן, אין מכון ואין באמת גם... אז אני ניסיתי להוביל את חוק גולדה, וגם פה הוא נשאל איך מנציחים. אין חוק מסודר, בגברים שיש להם קבוצות, יש להם מנצחה, אין חוק מסודר. למה גולדה לא מנצחה? למה אין חוק גולדה? ניסיתי להביא אותו, לא הצלחנו. אנחנו, כן, אם אנחנו שומעים קצת צלצולים ברקע, פשוט לא קיבלו פה, כן, לא קיבלו פה טלפון. אבל רק לפני כן, לפני שאנחנו מסיימות, אני באמת רוצה לשאול אתכן, בסוף אנחנו גם חוות את זה ביום יום, אנחנו רואות את זה גם בטלוויזיה, גם בחיים היומיומיים שלנו. אחד הדברים שאותי באופן אישי הכי הרבה תפסו באחת השיחות שהייתה לי עם אחת העמותות, עם עמותת שוות, זה כשהם אמרו לי שבעצם כששואלים, ההבדל בין ששואלים בן לששואלים בת איך היה במבחן, זה שהילדה תמיד תגיד לא הלך לי טוב, והילד תמיד יגיד, הלך מצוין, הלך אחלה, הלך מעולה. עכשיו, זה מדהים, כי זה כאילו באוטומט, מגיל קטן, אנחנו באופן אוטומטי, לא, אני לא מבינה, לא, אני לא בטוחה במה שאני יודעת שאני יודעת. והשאלה היא האם באמת בסוף בסוף, כמו שכל דבר חוזר, לאיך אנחנו מתחילים את ההתחלה, זאת אומרת, לחינוך של הבנות והבנים שלנו, של זה בסדר לבוא ולהגיד, אני טובה? אני טוב. אני טובה. אני יכולה גם לבוא לפרשן על דברים אחרים, גם, את יודעת כמה פעמים לוקח לנו, שאנחנו מזמנות נשים, לבוא לפרשן בכל מיני נושאים, לא, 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 זה לא בתחום ההתמחות שלי, אני לא באה, אבל למה? כשגבר זה גם כשזה לא תחום ההתמחות שלו, הוא יכול לבוא, לשבת פה שעות ולברבר, סליחה, את עצמו למוות, סליחה על הביטוי, אבל אישה, תגיד, לא, אני לא מבינה בזה, אני או תתנצל מראש, יש את המשפט הזה שברגע שיהיו מספיק נשים בינוניות בעמדות בחירות, אז נדע שיש שוויון. כן. כי במקום שבו גבר יכול להיות בינוני, אישה צריכה להיות מצוינת. מצוינת, נכון. ובהחלט אפשר לראות את זה. זאת אומרת, אני מסכימה לגמרי שבסופו של דבר, התשתית של החינוך היא באמת, זה משהו שהוא נורא נורא חשוב, ואני חושב שהוא כבר משתנה. זאת אומרת, החינוך שילדות מקבלות היום,
הוא כבר אחר. אני חושבת שאין מספיק מודלים עדיין. זאת אומרת, אני חושבת שאחת הילדות שלי שאלה אותי פעם, למה תמיד ראשי ממשלה זה גברים מבוגרים, שיער אפור וחליפות. זאת אומרת, כאילו, אין להם מודלים של נשים שעומדות בראשות ממשלה. אז אני חושבת שזה משולב. אין ספק שהחינוך חשוב, אבל יש פה הרבה, זה נקודת מוצא בלתי שוויונית שעדיין לא מספיק השתנתה. אני חושבת שאנחנו גם הרבה פעמים, זאת אומרת, אני נגיד, יכולתי, אמרתי פעם, זה לא שאני חוויתי אפליה באופן ישיר. עשיתי, הגעתי, אני אחת המפיקות על זה, אני עושה את הדברים שאני אוהבת, אני מצליחה וזה, אבל מה היה קורה אם הייתי גבר? איפה הייתי אם הייתי גבר? אני חושבת שהיית ממנכלת ערוץ היום. את מבינה? זה תהיי בטוחה. זה לא מה שאני רוצה, אבל בסדר. You can never know. אולי כדאי שתהיה מנכלית. הייתה פעם אחת מנכלית של ערוץ תקשורת בישראל, ולא עוד. לכי תדעי. פעם לא מאוחר, אבל אני רק רוצה להגיד מהניסיון שלי. אבל הנה, יש אותך, עליזה, כיושבת ראש מועצת הקולנוע, שזו פעם ראשונה שאישה עומדת בראש מועצת הקולנוע, זה כבר התחלה טובה. כן, ואני מודה לשר תרבות על המינוי, לשר התרבות, אבל אני רוצה רק לומר שמהניסיון שלי, כנסת ובכלל, נשים הרבה יותר חרוצות מדברים, ראינו את זה גם בתפוקה, גם בחקיקה, אולי כי אנחנו באות אחרי הרבה שנים שלא טיפלו בנושאים שלנו, אבל אין ספק שכשאנחנו יודעות לעבוד ביחד ואנחנו יודעות לעבוד ביחד, אז השמיים הם הגבול, וצריך להתאמץ ולעשות, כן. ובאמת להמשיך ולהשפיע על הדור הצעיר, כי המדיה החדשה, החודרנית, בהרבה מובנים מחזירה אותנו אחורה. כן, תודה רבה לך, דוקטור עליזה לביא, אפרת ואוסנת ויעל. ליאור, סליחה. וליאור גם שלו, אלפנט שלו נמצאת איתנו, אבל גם יוצרת הסדרה. תודה רבה לכם. תודה לך. על סדרה משובחת ביותר.